ספר לכולם איך בנית את עצמך ב10 אצבעות. שהתחלת לעבוד בגיל 12, שבאת ממשפחה מרובת ילדים. חיינו בחדר אחד, 11 נפשות. וכשיגיע כישלון, וגם מניות קבוצת דלק צנחו בשיעורים דרמטיים. הסבר שזו בכלל חברה נפרדת. העסק שלנו הוא עסק מפוזר, זה חברת החזקות. שאלה כספים לא קשורים. גם ביטוח, גם מים, גם חשמל, גם גז, גם רכב, יש פיזור. והכי חשוב, עשה לציבור.